אובייטיס היא מחלת עיניים דלקתית הנגרמת לרוב בשל סיבה בלתי ידועה. ללא אבחון מוקדם וטיפול מתאים, עלולה המחלה לגרום לפגיעה בראייה עד כדי עיוורון. על המחלה, התסמינים והטיפול בסרטון הבא. אובייטיס היא מחלת עיניים דלקתית שתוקפת את חלקיה הפנימיים של העין. היא קרויה על שם האוביה, שזו הרקמה שבונה את החלק הפנימי של העין, והיא נמשכת למעשה מהחלק הקדמי ועד החלק האחורי של העין, ולכן גם מחלקים את האובייטיס אנטומית על פי אובייטיס קדמית, אמצעית, אחורית, ופן אובייטיס שמערבת את כל העין. זאת מחלה שהיא איננה שכיחה, היא תוקפת בין 38 ל-111 חולים לכל 100,000 אנשים באוכלוסייה. ולמעשה הגורמים להתפתחותה לרוב אינם ידועים. מבין הגורמים הידועים בתוך הקבוצה שידועה, אנחנו מונים את המחלות הזיהומיות שיכולות לעורר אובייטיס, אם זה חיידקים, וירוסים, אפילו פרזיטים למיניהם, והמחלות האוטואימוניות שבקבוצה שלהם אנחנו מכירים מחלות כמו פסוריאזיס, דלקות פרקים, כמו ספונדילוארתרופתיות, מחלות מעיים, כמו קרונס ואולצרטיב וקולייטיס. המחלה הזאת יכולה להיות לחלוטין אסימפטומטית, ואז הדרך היחידה לגלות אותה היא להיבדק על ידי רופא עיניים. אבל כאשר המחלה היא סימפטומטית, אז בחלקים הקדמיים היא בדרך כלל גורמת לסנוור עז, הקרוי פוטופוביה, ובחלקים האחוריים היא יכולה לגרום לירידה בחדות הראייה. זאת מחלה שתוקפת בעיקר את הגיל של המבוגרים הצעירים, בני 20 עד 50, אבל אף על פי שהיא שכיחה, היא יכולה לתקוף גם ילדים, ואפילו אנשים מאוד מבוגרים, ובקבוצת הגיל של אנשים מבוגרים, צריך להיזהר לא לפספס גם מחלות גידוליות, שאובייטיס יכולה להיות ביטוי נדיר מאוד שלהן. מכיוון שמדובר במחלה דלקתית, הטיפול במחלה כרוך בדיכוי הדלקת. כאשר אנחנו חושדים שמדובר באובייטיס זיהומית, חשוב מאוד למצוא את הפתוגן ולתת טיפול ספציפי כנגד הפתוגן. למשל, אם זה הרפס, אז למשל טיפול נוגד הרפס. וכאשר אנחנו חושבים שמדובר במחלה אוטואימונית, יש לדכא את פעילות מערכת החיסון, בראש ובראשונה על ידי סטרואידים. סטרואידים הם מאוד אפקטיביים, אבל לא ניתן לתת אותם לאורך זמן, מכיוון שהטיפול בהם מלווה בתופעות לוואי רבות, הן מקומיות והן תופעות לוואי סיסטמיות. ולכן, כאשר מדובר במחלה ארוכת טווח, אנחנו שוקלים לתת טיפולים מחליפי סטרואידים. בדור הקודם תרופות שונות שניתנו דרך הפה או לווריד, ובדור החדש יש לנו את הטיפולים הביולוגיים שניתן לתת אותם גם כן בהזרקה או לפעמים בצורות אחרות. חשוב לציין שהטיפול באובייטיס הוא מדורג. כאשר אובייטיס קלה ניתן לתת את הטיפול בטיפות או במשחות. כאשר האובייטיס היא בינונית, אנחנו שוקלים לתת הזרקה סביב העין או לתוך העין, וכאשר האובייטיס היא קשה מאוד, או כאשר יש מחלות סיסטמיות כלליות שמלוות את האובייטיס, אנחנו שוקלים את המתן של כדורים, ואם זה לא מספיק, זריקות וטיפולים שניתנים אפילו לווריד. וגם כאן, כמו שאמרנו, בצורה מדורגת, מתחילים מסטרואידים, וכאשר צריך לאור זמן, טיפולים מחליפי סטרואידים או טיפולים ביולוגיים. היום, הכלים שבידינו, ארסנל התרופות שבידינו, מאפשר לנו לטפל באובייטיס בצורה יעילה ולמנוע את סיבוכיה של המחלה הזאת, שללא טיפול מתאים יכולה להביא לעיוות של מבנה העין ואף ירידה קשה בעיוורון, לירידה קשה בראייה עד עיוורון. לכן חשוב מאוד שחולי אובייטיס יהיו במעקב סדיר של רופא עיניים, וכאשר אין להם מחלה שיהיו במעקב לא לצורך טיפול, אלא לצורך הבחנה מוקדמת.